שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו ל הראשון שלנו בעברית בנושא תשתית הרשת התעשייתית. אני רואה שיש לנו כאן נוכחות יפה. חשוב כאן להבהיר שכל המשתתפים נמצאים במיוט, במידה ויש לכם שאלות, אני מאוד אשמח לענות עליהן. כל מה שנדרש הוא לכתוב את השאלה בחלון שמיועד לשאלות, זה נקרא Questions. אז שלום שוב, שמי גל שניידר. הנושא שלנו היום הוא תשתית הרשת לאתרים שאינם משרדים אלא מפעלי, תעשייה, מחסנים ומרכזים לוגיסטיים. מה שמניע את התמורות בשוק, היא הטכנולוגיה של האינטרנט של הדברים. מצלמות וחיישנים שקולטים נתונים של עולם אמיתי, אינטליגנציה מלאכותית, תקשורת שהיא לא רק בין אדם לאדם, אלא בין מכונה לאדם ובין מכונה למכונה, מה שקרוי M2M, Machine to Machine. הרבה גם Visual Computing, כמו מצלמות שקולטות נתוני וידאו ומכונה שמשתמשת באינטליגנציה מלאכותית, לעבד את הנתונים בזמן אמיתי, כמו במכונית אוטונומית או במפעל תעשייתי. ה-IoT שצופים שהשוק שלו יגיע לארבעה טריליון דולר, מניע הוא מהפכה טכנולוגית בתחום התעשייתי, עד כדי כך שרבים מגדירים את התקופה שלנו כעידן המהפכה התעשייתית הרביעית. המהפכה התעשייתית הראשונה קרתה בסוף המאה ה-18 עם מכונת הקיטור, שלמעשה שימשה בעיקר להריגה. המכון, המהפכה התעשייתית השנייה הוכרתה בערך מאה שנים אחר כך עם פסי הייצור הראשונים, כולם זוכרים את, ה, את הסרט המפורסם של צ'רלי צ'פלין על פס הייצור, פסי הייצור מונעים באנרגיה חשמלית הפעם. המהפכה התעשייתית השלישית כבר השתמשה במחשבים, במיקרו-מייבדים ובאוטומציה. והייתה בערך ב-1970, ואנחנו נמצאים למעשה בעידן חדש של המהפכה התעשייתית הרביעית, של מערכות שהן חלקם סייבר וחלקם פיזיות, אינטרנט של הדברים, רשתות, Visual Computing, Machine to Machine, Artificial Intelligence. אז ברוכים הבאים לעידן המהפכה התעשייתית הרביעית. בעולם הזה, זה, זה עולם של מיליונים של מצלמות ומיליארדים של חיישנים, וכולם קולטים נתונים של עולם אמיתי. וחלק מהנתונים הללו, אנחנו נצטרך לעבד אותם באופן מקומי, בזמן אמיתי, כמו נניח רובוט שרואה, מזהה איזשהו דפקט במוצר ומוציא אותו מהקו. לפעמים נאחסן את הנתונים באופן מקומי, ולפעמים העיבוד הנתונים והאחסנה יהיו בענן. תלוי ביישום. בכל מקרה, תקשורת ותשתית תקשורת מהווים חלק מאוד חשוב במבנה הזה. אנחנו למעשה רואים כיצד טכנולוגיות שראינו בתחום של ה-IT, טכנולוגיות המידע, למעשה מוצאות את מקומן בצורה זו או אחרת ב-OT, ב-Operational Technology. והשאלה היא כיצד אנחנו לוקחים את הידע הרב שצברנו בתחום הדאטה סנטר והאנטרפרייז, ומיישמים אותו בתחום של ה-Operational Technology, שצריך מאוד את הפתרונות הללו, אם כי היישום הוא כמובן מעט שונה, וחשוב לעשות את זאת נכון. מה עוד שאנחנו מבינים שהחברות באופן גלובלי משק... משקיעות ב-Operational Technology פי תשע מאשר ב-IT. וזה אומר שגם לנו, ולמעשה לכל מי שנמצא בעולם ה-IT, יש uh, הזדמנות uh, uh, משמעותית מאוד וכולנו רוצים לקחת חלק בשוק הצומח הזה. כיצד אם ככה אנחנו מתכננים את תשתית הרשת ברצפות הייצור ובמרכזים לוגיסטיים? הרי זו סביבה שהיא סביבה שונה. אנחנו נציג כאן את תשתית התקשורת לסביבה התעשייתית של פנדוויט, מי שמוביל את התחום הזה. וכפי שפנדוויט נבחרה על ידי מרבית הענקיות הגלובליות בעולם כחברה, ש... כספק הנבחר לתשתיות התקשורת שלה, כך גם בתחום התעשייתי. חברות כגון קלוגס ופרוקטור אנד גמבל, יוניליבר, ברילה, נסלי ורבות אחרות בחרו בטכנולוגיה של פנדוויט. לתשתית התקשורת שלה. בואו נסתכל מה קורה על רצפות, על רצפות הייצור. ובכן, עד לאחרונה, מרבית המכונות היו או, אני מדבר על מכונות ברצפת הייצור, היו או איים של מידע, או שהן היו מחוברות למערכות רשת של אוטומציה. Uh, והשתמשו בפרוטוקולים שלמעשה עוברים מן העולם, כגון אינטרבאס ומודבאס uh, וגם פרופי באס. Uh, מיעוט בערך רבע משתמשים באינדסטריאל אית'רנט, אבל מה שבאופן ברור נראה היום זה שכל המכונות, כל המפעלים וקווי הייצור החדשים עוברים לאית'רנט. זאת אומרת זה הסגמנט היחיד שגדל וגדל בערך ב-22% בשנה כל שנה. וזה למעשה גם הסגמנט היחיד שגדל. זאת אומרת, ה-industrial Ethernet הוא למעשה אה, עובדה וגם כן שוק שגדל במהירות ומהווה הזדמנות עסקית אה, לרבים ב, בתחום שלנו. מעניין לראות שכאשר אנחנו בונים קו ייצור חדש, אז אה, רק 7%, אה, ואולי אפילו פחות, מה, תשתיות, מה, אה, אה, מסכום ההשקעה, או למעשה אה, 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 מושקע בתשתיות. ו, אה, זאת אומרת, זה חלק קטן מאוד מההשקעה הכללית, אבל עוד נתון מעניין הוא שהתשתית יכולה ואמורה לקחת אותנו 20 שנה קדימה ויותר. מה עוד שכל ההשקעות, וזה חלק קטן בתשתית, כל ההשקעות האחרות גדולות בהרבה, ולמעשה אה, האופק שלהם, הוא שנתיים עד חמש שנים. וזה מקבל משנה תוקף כאשר אנחנו מבינים ש-80% מהתקלות שגורמות להשבתה מגיעות דווקא מתשתית התקשורת. ואני חושב שהמסקנה היא ברורה, והיא שכדאי להשקיע בתשתית תקשורת טובה ואמינה. מה לא בסדר בשיטה הנוכחית? אני חושב שכולכם מכירים את התמונות הללו משמאל. והתשובה היא שבדרך כלל זו התקנה שהיא לא מתוכננת, לא מאורגנת, לא עובדת לפי Structured Cableing שאנחנו מכירים אותה מעולם האינטרפרייז, ובוודאי לא מאורגנת להתרחבות עתידית. ועם הרבה מאוד תקלות, כגון הערקה לקויה, ניהול קבילה קטסטרופלי, וכך מאוד קשה לאתר ציוד ולפתור בעיות. העניין הוא שהדברים הללו גורמים להשבתה, והשבתה עניין יקר. הנתונים הללו הם מארצות הברית, מהמטה גרופ, וה... ומראים את העלות של שעת השבתה ב... לפי סגמנט של שוק. נניח בתעשייה הכימיקלית, עלות השבתה היא בממוצע כ-700 אלף דולר לשעה. אין לנו נתונים מישראל, אבל גם כאן ברור לנו שעלות השבתה של אה, אה, מפעל או לא, של מכונה, יכולה לגרום לתקלות אה, בכל הקו וה, אה, ולגרום בתפוקה של קומת היצור, ועל כן עלות ההשבתה היא מאוד יקרה אה, בכל מפעל תעשייתי, ויש אה, מה שנקרא תמריץ אה, גדול מאוד לבחור בתשתית אמינה שתחסוך לנו השבתות. אז מה מאפיין את הרשת בתעשייה? ובכן, בראש ובראשונה תנאי סביבה קשים. צריך הקפדה על בטיחות של עובדים ושינויים ותוספות הם דחופים ואנחנו רוצים לבנות את התשתית שלנו כך שאנחנו נוכל לבצע שינויים ותוספות ללא השבתה או כמובן במינימום השבתה. מה עוד שתשתית התקשורת חייבת להיות מאוד איכותית כי אנחנו מדברים פה למעשה על איסוף נתונים בריל טיים. זה כמובן לא מתיישב עם תשתית כזו, כפי שאנחנו רואים אותה בהרבה מאוד מפעלים. עכשיו, כשאנחנו באים לתכנן תשתית של תקשורת, אז אנחנו מדברים ככה על חוקים ותקנים. עכשיו, מאחר שאנחנו מדברים כאן על, על דווקא על תשתית התקשורת, אנחנו נתעסק היום בתקנים יותר, והתקן הרלוונטי הוא... הוא TIA-1005A. Uh, זהו למעשה תקן אחיד ליישום של תשתיות ומערכות איתרנט לצרכים של התעשייה. Uh, התקן הזה למעשה מגדיר שלושה אזורי תקשורת שונים, האחד הוא אזור האוטומציה, השני הוא אזור העבודה מסביב לאזור האוטומציה, והשלישי הוא רצפת הייצור. עכשיו הסיווגים הסביבתיים האלה מאופיינים באמצעות מדרג שנקרא מייס. והתפקיד וה, של מייס הוא למעשה להגדיר באיזו סביבה אני נמצא, ומה מאפיין את הסביבה הזאת, על מנת שאוכל לבחור את הרכיבים הנכונים. כי לפעמים הסביבה יכולה להיות מאוד מאוד קשה. מדרג מייס למעשה מסתכל על שלוש, אה סליחה, על ארבע אותיות ה M, I, C ו-E. ה-M למעשה מגדיר את הסכנה לפגיעה מכנית ואת הצורך להגן על התשתית מפגיעה מכנית. ה באנגלית אטימות זה למעשה אטימות למים ואבק, בדומה מאוד ל-IP רייטינג שאנחנו מכירים. C משמעותו הסכנה שנובעת מכימיקלים, דלקים, שמנים, אולי מלכים, שיש בה במפעל, ואקלים, טמפרטורה ולחות, והאי -E הוא למעשה בודק את הסכנה מהפרעות אלקטרומגנטיות, כמו פריקה אלקטרוסטטית, או השראה של שדה מגנטי, נניח מבקר, על קווי הנתונים. ולכל סביבה, כשאני מגדיר אותה, אני יכול למעשה בוחר למעשה את הרמה, כאשר אחד זה הקל, כמו סביבה משרדית, ושלוש זה סביבה קשה, ואז למשל אני יכול להגדיר לי נניח שהסביבה שלי היא M2I3C2E3 כדוגמה. כאן אנחנו רואים למעשה דוגמה של סכמה של רצפת ייצור, אנחנו רואים את אזור האוטומיישן איילנד באזור הרובוט, בואו נניח שיש שם הרבה שמנים ודלקים, השראות גם כן מהמערכות של הרובוט, Ee, סביבה חמה, אין שם אנשים, אז יש, אפשר שם סביבה חמה ולחה, אה, יש גם אה, אבק, ולכן זו סביבה שהיא אה, מוגדרת כשלוש בכל רמות המייס. בעוד שבאזור העבודה, האזור אה, יכול להיות מעט קל יותר, אה, אזור הרצפה המשותפת, אה, גם הוא קל יותר מאשר בשני האזורים הקודמים. ובאזור, בחדר ה, שמשמש לבקרה או חדר התקשורת, כאן למעשה זה הסביבה דומה לסביבה שהיא סביבה משרדית. זאת אומרת, הכל נמצא ברמה אחת, הקלה ביותר. מה שעוזר לנו מאוד זה שלפנדוויט יש גייד, שלמעשה מאפשר לנו להבין, את ה... לבחור את הרכיב הנכון לסביבת המייס. Uh, המתאימה, ותמצאו את זה ב-www.panduit.com, לוחסן מייס-גייד, ושם תוכלו לדעת נניח כל רכיב, כל כבל, כל מחבר וכן הלאה, לאיזו סביבת מייס הוא uh, מתאים. כולל גם כן הגדרה של uh, מה זה M1, M2, M2 וכן הלאה. לפדמיד יש גם כן uh, לא מעט uh, עזרים שיעזרו לכם uh, לתכנן את הרשת. מעין טופולוגיות של טכן שמאפשר עוד גם כן לתת פתרון מאוד איכותי לסביבה. בסביבת הרשת התעשייתית תמצאו כמה דברים שחלקם מוכרים יותר וחלקם פחות. אנחנו נראה כמובן את אותו Enterprise Switch, שאנחנו מכירים אותו מעולם התקשורת במשרדים ובדאטה סנטר וכאן אנחנו נצטרך להגן עליו. נניח באמצעות ארון, שהוא ארון IP, נניח IP65 או 67, אולי יותר. אנחנו נראה גם סוויצ'ים תעשייתיים, כגון כזה של אלן ברדלי, שהוא למעשה, הוא לא 19 אינץ', אלא יושב על דין רייל, מותאם לסביבה תעשייתית, וגם כן יכול להגיע ל-75 מעלות. ואנחנו נראה גם כן, כמובן, הרבה מאוד PLCs, בקרים מתוכנתים, וחשוב שנבין שהבקרים הללו יכולים לחולל השראות על נתונים, וחשוב לדעת לבצע הפרדה ביניהם או איזשהו סיכוך, וגם לזה יש לנו פתרונות. כאשר אנחנו באים לתכנן את הרשת, אנחנו רואים הרבה פעמים ברצפות ייצור, לא Structured cabling כמו שאנחנו רואים מימין, אלא דווקא מה שנקרא Point to Point. פוינט טו פוינט כמובן יכול לעבוד, אבל הוא הרבה פחות טוב, הוא לא מכוסה על ידי התקינה, הוא קשה לבדיקה, הוא מיועד רק למרחקים קצרים. חשוב רק להגיד שאם בוחרים בפוינט טו פוינט ואנחנו לא ממליצים על זה, חשוב אבל להשתמש ברכיבים מאוד איכותיים, גם בכבל וגם בטרמינשן, וכאן אני כמובן מצביע על העובדה שיש לנו RG45 פלאג לפיל טרמינשן או פיל דאטאצ' איכותי מאוד של פנדוויד, גם מסוכך וגם לא מסוכך. Structured Cableing עם Channel מלא שכולל את ה-Permanent Link שבקצותיו PatchPanלים ו-PatchCורדים, הוא למעשה הקונפיגורציה הטובה ביותר לטווח ארוך, קל לבדוק את זה, מכוסה על ידי התקינה, סביבה מאוד יציבה. שניתן כמובן למקסם גם כן את הטווחים שלה, וזו למעשה השיטה המומלצת. בתקן TIA-1005, תראו כמובן סכמות, כמו שאנחנו רואים מצד שמאל, ה-EO זה ה-Equipment Outlet, והוא למעשה מוביל ברמה אחת או בשתי רמות של Distribution, Distribution A ו-Distribution B, אל למעשה המיקרו דאטה סנטר. ואם היא איתנו ועם פנדוויד תוכלו למעשה למצוא את הרכיבים המתאימים לכל אחד מרכיבי הסכמות הללו, וגם כן דוגמאות לתכנון מוחשי. על רצפת הייצור אנחנו מבדילים בכמה, בכמה, בכמה אזורים, וחשוב להגיד שזה לא תמיד ייראה כמו רצפת ייצור קלאסית, לפעמים זה יכול להיות נניח סביבה חקלאית, זה יכול להיות נניח רפת מהדור החדש שיש במצלמות שאוספות הרבה מאוד נתונים וחיישנים כמובן. זה למעשה יכול להיות גם כן אתר שהוא כולו outdoor, נניח כמו במשהו שעומד ליד מחנות של קריאה או מחצבים או שדות נפט. אבל העקרונות הם אותם עקרונות, יש קודם כל את המיקרו דאטה סנטר, או חדר השליטה, או חדר התקשורת, שהיא סביבה בדרך כלל מאוד מבוקרת ונקייה. אבל משם אנחנו יוצאים לסביבה יותר קשיחה, ושם אנחנו נמצא את ה, למעשה את הפאתווייז שלנו, של למעשה תעלות ומג... ו... וסולמות, ומגשים שמשמשים אותנו להובלה. של הכבילה אל המכונות, אבל אנחנו נמצא גם כן דבר שנקרא Zonin Closures, Network Zonin Closures, שלמעשה מפשט לנו מאוד את הרשת, ונסביר אותה קצת יותר אחר כך, ואנחנו נמצא גם כן את מה שנמצא ליד המכונות, ובתוך הפאנלים, בתוך ארונות הבקרה של, של המכונות. אם נתחיל במיקרו דאטה סנטר, אז בדרך כלל המיקרו דאטה סנטר יראה כמו ארון, אולי ארון מלא, אולי חצי ארון, אולי שניים שלושה ארונות, זה תלוי כמובן בגודל המתקן, ואנחנו נמצא בו למעשה שרתים, אחסון ותקשורת, וגם כן DMZ כדי למעשה להפריד בין הרשת של האנטרפרייז לרשת רצפת היצור. כי כאן הגענו לעולם האיתרנט, וכמובן גם סייבר זה עניין מאוד חשוב. וכמובן אלמנטים של בקרת כניסה, וחשוב מאוד שגם כן החשמל יהיה מתקדם וההערכה תהיה תקנית. יש לנו הרבה מאוד פתרונות, בין אם זה ארונות בגדלים שונים, שניתן גם כן לקבל אותם pre-configured, או למעשה לבנייה עצמית. חשוב לציין גם כן שיש לנו את הכלים לתת לאינטגרטור את האפשרות להתקין את כל הארון אצלו בבית, ואז להביא את הכל מורכב לרצפת הייצור, וכולל ארון ופלט שמתוכננים לשינוע מזוודים לחלוטין, ואז למעשה זה מאוד מקצר את זמן האינטגרציה ברצפת הייצור. אנחנו נראה גם כן את ה-Zonning ה... Closures נכנסים יותר ויותר לתמונה, ובואו נסביר למה. מה שאנחנו רואים כאן בתמונה, זה למעשה flat network, flat network, point to point, אמריקאים קוראים לזה home run. מהדאטה סנטר, מהמיקרו דאטה סנטר, אנחנו, או חדר התקשורת, אנחנו יוצאים בכבל נחושת אל המכונה. אה, אוקיי, שיטה על הכיפאק, אלא מה? אה, במידה ואני רוצה לבצע שינוי או תוספת, אני למעשה צריך עכשיו לגלול כבלים מחדר התקשורת אל המכונה. מה עוד שיכול להיות שזו רצפת ייצור מאוד גדולה, ואני אצטרך, אם ככה, שיהיו לי מספר חדרי תקשורת על רצפת הייצור, מה שכמובן מקשה על הניהול וגם תופס לי מקום מאוד יקר. השיטה השנייה היא Zone Network Layout, שבמסגרת הזון אני מגיע מהדאטה סנטר אל קופסה, שנמצאת, לכן קוראים לה, ששולטת על איזשהו אזור, וממנה, מהקופסה הזאת, אני יוצא במגשרים קצרים אל המכונות, ועל ידי כך אני יכול גם כן באמת לבצע שינויים ותוספות בצורה מאוד קלה. מהמיקרו דאטה סנטר אל הזון אני יוצא או עם צמה, עם ריתמה של כבלי נחושת, או עם כבל אופטי אחד. כך נראית נניח מכונה של, סליחה, ארון של זון נטוורק, שמבוסס על, תקשור, על מערכות תקשורת תעשייתיות, על דין רייל, כמו אנחנו רואים כאן למעשה דין switches ודין פאץ' פאנלס, panels. במקרה אנחנו רואים בארון הזה גם כן מקום למערכת חשמל, אנחנו רואים כאן שזה מוגן ופתיחותי, ואנחנו רואים גם כן את היציאה המאובטחת והכניסה המאובטחת של הכבלים של נחושת ושל אופטיקה אל הארון. הזוניק קלוז'ס למעשה מגיעים במספר גדלים, 19 אינץ' או דין רייל, וגם בסטיילס טיל. יש גם מובן גם ארונות חלוקה אזוריים לתחום ה-19 אינץ' לניהול קבילה אופטימלית, לטמפרטורות גבוהות, אטומים. לסביבה, נניח IP66. וגם כן, כמובן, בגלל שזה פנדוויט, יש לנו כאן נושא פתרונות שמאפשרים לנו לנהל את הכבילה בצורה אה, הרבה יותר אה, טובה וקלה. אנחנו רואים כאן נניח ארון, תלוי על קיר, אבל עם סווינג פריים אני יכול להגיע אליו גם מלפנים וגם מאחור, אה, וזה מאפשר לנו למעשה לשמור על ניהול הכבילה היפה, לא רק ביום הראשון, אלא גם כן תקופות ארוכות אחר כך. לגבי זון סיסטמס יש גם מערכות זון שתלויות על קיר, יש ויירלס אקסס פוינט, אנקלוז'רס, גם הם אטומים, וכמובן הגענו עכשיו ללב המערכת שזה המחברים. גם כאן יש לנו מחברים לתקן מייס, זה rg45, שמעשה מיועדים לסביבות שמ-1 עד 3, במייס, מ-rg45 רגילים עד ל-RG45 מוגנים עם כיסוי ברמות של IP65 או IP67 או IP69K. נסביר קצת, נרחיב קצת יותר את הדיבור עליהם. אנחנו נראה גם כן מחברים מסוג M12. ניתקל בהם לראשונה על רצפת הייצור אולי, ונסביר גם כן קצת במה, במה מדובר. בואו נסתכל על תקן ה-IP, על ה-IP רייטינג. עכשיו, יש תמיד שתי ספרות. המספר הראשון למעשה מדבר על הגנה מפני מוצקים, נניח כגון אבק. אז כשאנחנו אומרים נניח IP 69, אנחנו מדברים, ה-6 הראשון אומר מוגן לחלוטין מפני אבק, מה שנקרא dust tight. גם 65 הוא מוגן כנגד אבק, אבל IP... Eh, כאשר ה-IP, eh, סליחה, 50 ומוגן מפני אבק, אבל IP 60 ומוגן eh, מפני חלקיקי אבק eh, קטנים יותר. המספר השני eh, הוא כנגד נוזלים, סליחה על הטעות כאן, זה פרוטקשן אגנטסט הליקווידס, ולדוגמה, כשאני אומר IP 67, זה אומר, <coughs> eh, זה אומר שזה מוגן. מפני טבילה קצרה. IP, כאשר מספרה השנייה 8, זה אומר מוגן מפני טבילה ארוכה, ו-IP נניח 60, ראינו 69K, אז זה אומר גם דסטייט, זה ה-6, וה-9K אומר שזה מוגן מפני לחצים, מפני, איך לומר, צילונים של מים. בטמפרטורה גבוהה. למה זה, 60, מה זה 69K? זו הגנה הגבוהה ביותר קודם כל, וזו הגנה מפני אבק, טמפרטורה קבועה וזרנוקים של מים בלחץ. למה תשאלו זה נחוץ? ובכן במפעלים, בתעשיות מזון למשל, עושים ניקיון וסניטציה באמצעות זרנוקי מים, וזה הכרחי. אני מתאר לעצמי שנניח גם ברפתות. עושים ניקיון באמצעות זלוקי מים. ולכן אנחנו צריכים את ההגנה הזאת של IP69. בכל מקום שבו יש בוץ, כימיקלים ואבק שיכולים להיות בעיה, או מזהמים, כמו בתעשיות המזון. אבל הזכרנו גם כן מחברים שהם מחברי M12. מהם מה המחברים הללו? אלו מחברים עגולים עם נעילה בקוטר של 12 מילימטר, וכשאנחנו מתכננים רשת, יכול להיות שאנחנו נצטרך להתממשק אליהם. משום שעל המכונות, בייחוד על חיישנים ועל האקטואטורים, מה שנקרא מפעילי מנויים, אנחנו נראה מחברים של M12. נמצא, איתם, נמצא אותם בעיקר במפעלי מזון, רובוטיקה, אנרגיה מתחדשת ובחקלאות, וגם כאן יש את הרייטינג של IP65, 67 או 69K. מספר המגעים ב-M12 בדרך כלל נע מ-3 עד 12 פינים. מה שמעניין אותנו אבל, הוא שני סוגים של M12, אחד נקרא D-code ואחד נקרא x code ה-M12 D-code הוא למעשה לקטגוריה 5, ל-100 מגה וייט אינטרנט, וה code הוא למעשה ל-1 ו-10 גיגביט אינטרנט, שזה עד קאט-6A. וגם כאן יש לנו למעשה עד IP67. Uh, עוד uh, פתרונות נחמדים זה הבטחה של uh, מחברי ארג'ה 45, כאשר אני רוצה או לנעול אותם או לאטום אותם, ככה שלא כל אחד יוכל uh, להיכנס uh, פנימה, לשים פאצ' uh, קורד, וכמובן גם כן שלא ייכנסו אליהם אבק או, או מזהמים. גם הכבלים הם חשובים מאוד, וכאן חשוב לבחור באמת את הכבל הנכון, uh, כמובן כרגיל, שילדד או אנשילדד, ו2 pair או 4 pair, אלא, האם אנחנו הולכים עד לקאט 6, קאט 6a או יותר מזה וכן הלאה, אבל מאוד חשוב גם כן לבחור את הכבל שיתאים לסביבה. בואו נניח שיש נוכחות של שמנים ודלקים, או שנדרשת מהכבל גמישות, משום שבסופו של דבר הוא יתחבר לאיזשהו חלק נע של איזה מכונה. כל הדברים הללו צריך לקחת בחשבון, ו... לבחור את הכבל הנכון וגם את הפאצ'קוד הנכון. עוד פתרון מעניין, במידה ואנחנו נזקקים למחבר אופטי או לקראת במחבר אופטי על רצפת הייצור ואנחנו לא יודעים באמת מה האורך ואנחנו רוצים לעשות את זה בשדה, יש לפנדוויט משפחה שנקראת אופטיקם, שכוללת מחברים אופטיים. ומכשיר שנקרא Optic M2 שהוא Termination Tool. באמצעות הזאת, באמצעות המכשיר הזה, כל בן אדם, אחרי הדרכה מאוד קצרה, גם אם יש לו שתי ידיים שמאליות כמוני, יכול לבצע טרמינשן מאוד איכותי למחבר אופטי בשדה, והמכשיר הזה למעשה כולל גם את וגם בדיקה, וזה פתרון שיכול להיות מאוד מאוד טוב ויעיל. עכשיו, השאלה היא, מה מעכב את היישום של ה-Best Practices בתשתיות הרשת של רצפות הייצור הקיימות? אה, סליחה, אני רואה שיש לנו כאן שאלה. אוקיי, השאלה היא, באופטיקם, איזה מחברים קיימים לנו אה, במשפחה הזאת? ובכן, התשובה היא, אה, באופטיקם יש לנו מחברים של LSE, SC ו-ST. לכל המחברים הללו ניתן לעשות פיל טרמיניישן באמצעות האופטיקם בצורה מאוד מהירה ובטוחה. אוקיי, אז מה מעכב את היישום של best practices בתשתיות הרשת של רצפות ייצור קיימות? עכשיו, ברור שאם אנחנו מגיעים למפעל, איך לומר, מפעל legacy קיים, ומי שמנהל את רצפת הייצור הוא מנהל התחזוקה, שהוא לא בקיא באמת בנהלים ב-best practices של IT, וזה מובן בהחלט. ברור ששם יהיה מאוד, איך לומר, קשה לדבר על הטכנולוגיה של ה-IoT ומשין-to-משין וטכנולוגיות מתקדמות ו-cyber security וכיוצא בזה. מצד שני, אצל בכל המפעלים החדשים, למעשה מיישמים היום best practices של uh, תשתיות תקשורת וברור uh, לנו שאנחנו רוצים, uh, uh, שאנחנו רוצים לתת ללקוחות שלנו value אמיתי ולא לסבך אותם ולא להכשיל אותם בבחירה של רכיבי תקשורת שמתאימים למשרדים ולא מתאימים uh, ל, uh, לרצפת הייצור או ל... Uh, או לפרויקט החקלאי, או למרלוג. מצד שני, מה קורה כשאנחנו הולכים בכל אופן לאתר קיים, ושם מבקשים מאיתנו אה, לחוות את דעתנו כיצד ניתן אה, לשדרג את אה, התקשורת על קומת היצור. בדרך כלל, מה שמעכב פרויקט כזה, זה שאנחנו לא יודעים, או לפחות הלקוח, סליחה, לא יודע היכן להתחיל. כי הלקוח באמת אין לו מיפוי. של מה שיש. ולמפות על רצפת הייצור קשה יותר, כי זה לא רק רכיבי IT, יש פה הרבה בקרים. ומוצרי ה-IT שרבים מאיתנו מכירים מעולם האינטרפרייז ועולם הדאטה סנטר, הם לא יודעים לדבר עם בקרים. הפתרון שאנחנו מציעים הוא תוכנה בשם אינטרוויו, שהיא תוכנה של פנדוויט. והיא מאפשרת לנו למעשה, לנו או למתכנן או ליועץ, לבצע סקר של האתר עם התוכנה הזאת. ולמעשה האינטריוויו מסוגלת לתת לנו מיפוי של כל מה שנמצא על הרשת התעשייתית, ונותנת לנו למעשה מפה. מלאה, כולל דיסקאברי, שכל מה שנמצא על ה-IP עובד גם, עם, גם במפעלים, שהם יכולים לומר מפעלים מיושנים, סביבה מיושנת, ולמעשה נותן לנו הרבה מאוד value בצורה של זיהוי בעיות, לא רק במיפוי, אלא גם זיהוי בעיות, כגון כפילות של כתובות IP וכתובות Mac, Uh, כל מיני אפליינסס, זרים שלא מתועדים על הרשת, שיכולים להביא עוד סיכון של סייבר, או דברים שהם פשוט לא מתועדים. יכול להסביר לנו במידה רבה ירידה בביצועים של התקנים, uh, לאתר לנו חיבוריות לא נכונה, uh, לאתר לנו תקלות קבילה. Uh, שמעתי למשל מפנדוויט על מקום שבו למעשה מפעל, שבו uh, אחת המכונות, uh, הייתה סובלת מבעיות תקשורת בעיטות לפעמים, ולא זה יכלו להבין למה, כי כשבדקו הכל היה נראה תקין, ואחר כך הסתבר על ידי כך שהאינטריוויו צפה לאורך זמן ותיעד את מה שקורה ברשת, הבינו למעשה שחלק מהכבל שמוביל על המכונה נמצא בחוץ, נמצא בשמש, וכאשר חם מאוד, למעשה, והכבל לא היה מיועד לעמידה בטמפרטורה חמה, למעשה נוצרו הבעיות ברשת. זאת אומרת, ניתן לזהות בעיות ברשת וגם למפות את מה שיש, וזה ללא ספק התחלה מצוינת של סקר. אז כאן אנחנו למעשה לקראת סיום, ולמעשה מה שאנחנו אומרים זה קודם כל, בראש ובראשונה למדנו כאן, ניסינו להסביר קצת על, על תשתיות הרשת, לסביבה שהיא סביבה פחות סלחנית מהאנטרפרייז והדאטה סנטר, כמו רצפות ייצור, מחסנים ומרלוגים, פרויקטים חקלאיים. והדרך להתחיל היא על ידי סקר מקצועי ומיפוי רשת, על ידי פגישות משותפות, ודעו לכם שכאשר אתם באים לתכנן מערכת לסביבה, אנחנו כאן לרשותכם, וגם הצוות של פנדוויץ' שמאוד מנוסה. בתכנונים, בפרויקטים של תקשורת תעשייתית, גם הוא ישמח לסייע בתכנון. אני רואה שאין שאלות נוספות, ולכן אני אשמח מאוד בשלב הזה לספר לכם שאנחנו לרשותכם בכל זמן, הצוות של אלכסנדר שניידר איתי, בניהולו של שלום אביטן והצוות שלו, נשמח לענות על כל שאלה. תודה רבה לכם.